דמשק מסוריה, נולדתי בשמי העברית אברהם. פה בישראל קראו לי אברהם. נולדתי ב-17.3.1938. אבא שלי התחתן בגיל 15. אני נולדתי שהוא היה כבר בגיל 18. ושברחתי הוא היה בן 28. ואמא שלי היא הייתה יותר גדולה מאבא שלי, בין 9 ל-10 שנים. היה לי משפחה מאוד נפלאה, מאוד אוהבת, מפרגנת ועוטפת את הילדים שלה. אני הייתי הבכור בדמשק, וכידוע לכם, בסוריה זה בכור, זה בכור. זה כמו אלוהים. לא חשוב מה שעשיתי, אני תמיד צודק. זכרונות מהבית ספר, אני למען האמת, היה לי מספר קטן של חברים יהודים, כאילו מדמשק מהיהודים, אבל רוב החברים שלי היו רובם נוצרים, כי אני למדתי בבית ספר אליאנס. ושם התחברתי. הייתי, רוב הזמן היינו עומדים, לא אהבתי ללמוד, הייתי משחק איתם, הייתי תחמן גדול מאוד בחיים. והיה לי שכל, למרות שהייתי קטן, בוגר של בן אדם שעשר שנים יותר גדול ממני. תמיד אהבתי לתחמן אותם ולעבוד עליהם וזה. והמשחקים, התנאים ביהודי סוריה לא היה מה לעשות, כי היינו מאוד מוגבלים. מאוד היו מוגבלים. לא היה לנו בבית ספר, למשל, כמו חופשות, קורסים, כל מיני דברים שמקבלים היום. זה לא היה קיים אצלנו. אני זוכר שהייתי עוד, שלחתי לגן, עד היום אני זוכר איך שהייתי נכנס לגן, הייתי בא, ישר היא אומרת, לשלב ידיים ולישון, לשים את הראש על השולחן, לישון, לישון. זה כמו שומרת, גננת כאילו, כביכול לזה. לא למדנו את זה בכלל. בבית ספר, אליאנס, היה לנו בית ספר, תלמוד תורה, בדמשק, שהיה שייך רק לדתיים ולאנשים מעטי יכולת. אנשים שהיה להם תנאים, אפילו כסף, תנאים טובים, לא יכלו ללמוד שם בשום אופן, כי לא היה מקום. אז למדו בבית ספר אליאנס של נוצרים, של נזירים, כל מיני בתי ספר זה. ושם עלה כסף, היות ושאבי היה במצב כלכלי טוב, אז היינו צריכים ללמוד שם. אנחנו לא היינו מספיק דתיים, מי יודע מה, אבל כל קהילת יהודי סוריה שמרו שבת. נשאו אולי, אבל לא הדליקו אש. דבר היחידי שאני זוכר שהייתה לנו ילדה ערבייה, שבשבת בבוקר אבי היה מכין מיום שישי את הפרימוס או את הפטיריה, שם את הגפרור, שם לה כסף, שם לזה, איתה באה בבוקר בשבת, מכינה שקיעה והולכת. זה העבודה של השנים, לא רק אצלנו, בכל היהודים זה היה ככה. היה להם מישהי שהייתה באה, עושה להם שקיעה בבוקר, חמה, בשבת בבוקר. מי שהלך לבית כנסת, הלכו לבית כנסת, אבל לא היה כפייה דתית או משהו כזה, אחת, כולם כיבדו אחד את השני. אפילו שאבי, לפעמים היה הולך לבית כנסת בשבת, חוזר, לוקח את המשפחה שלו, נוסעים לגן או משהו, לפארקים או משהו, לטייל. לא היה רכב, היו לוקחים מזכירים, הרוב היו מזכירים עגלות עם סוסים, עם שהיה קיים שם. עד היום בישראל גם היה דבר כזה. היינו מטיילים, ואם היה רב רואה, לא היה למשל מקלל או צועק או משהו, היה להפך, היה מברך לשלום וזהו,
כאילו לא בא בטענות למה ולמה ולמה. וזה, הכיבוד של אחד השני היה מצוין. אחד חיבד את השני, כל אחד לפי המסורת שלו, לפי המנטליות שהוא רוצה לחיות בזו. אצלנו בבית, אבא שלי היה, זכרון לברכה, מאוד ליברלי. הוא לא למד אומנם בבית ספר, אבל תמיד חזה מה יהיה בעוד 10, 20, 30 שנה, 40 שנה. הוא בשום אופן לא רוצה. למרות שהיו ילדים בגילי שמיד יצאו לעבודה, שגדלו בגיל 10 ו-12 וזה, בשום אופן אבא שלי לא נתן לנו סכים. היה אומר לי, כמה אתה רוצה להרוויח? 100 שקל היום? הנה 100 שקל, לך תלמד, או משהו כזה. גם לי ולאחים שלי, בשום אופן, כי ידע שדרך הלימודים אנחנו נגיע למשהו יותר טוב ממה שהוא חי. כי הוא עבר תקופה קשה בחיים שלו. כי הוא לא זכר לראות את אבא שלו, שהוא נולד, אביו נפטר. נפטר, ואימא שלו היה לה עוד 3 אחים, נשארה בודדה מסכינה. אז הרגיש את העניות, הרגיש את הקושי שלהשיג את האוכל וכל הדברים הזה. לא רק הוא, אלא בכלל, בכל סוגי היה מצב קשה מאוד מבחינה כלכלית. הייתי מאוד מחובר לסבתא שלי, היא נורא אהבה אותי שם, תמיד הייתה מספרת לי סיפורים על החיים שלה, על איך שכאילו זה. היות ושאבא שלי היה סוחר ביזנס, באמת בגיל 15 כבר היה לו הרבה כסף. לכן הוא התחתן בגיל 15 עם אמא שלי, שהיא יותר גדולה ממנו ב-9 שנים או 10 שנים, משהו כזה ככה. זה. היא הייתה יפה מאוד, שאין יהודי בסוריה שלא דיבר עליהם. בכלל לא רק היא, גם אמא שלה ואבא שלה. והיא נשארה, היא הייתה בת יחידה והיה לה עוד אח שהוא נפטר בגיל 30. שזה, ואז סבי וסבתי פשוט לא רצו לחיות, הפסיקו לעבוד ו... פשוט רצו ללכת. אני זוכר את הסבתא שלי, שאבי התפנה אצלנו איפה שאנחנו גרנו, היו מספר משפחות בכל בית, תמיד היו מספר משפחות יהודים שגרו באותו, כמו שיכון, ככה היו גרים. אנחנו גרנו בקומה למעלה, כלומר היה לנו גג, זה גג. אני אספר לכם סיפור, עד היום אני לא שוכח את זה, כילדה. אמא שלי שמה גרעיני אבטיח על ה... ללבש אותם בשל... בגג. ואבא ואמא לא היו בבית, ואני התחשק לי גרעינים אבטיח. וזה היה שבת. שכחתי שהיה שבת. עשיתי גרעינים. חודש לפני זה, בקיץ שהייתי אצל הרב, מה לעשות איתי, האנשים יוצאים לחופש, לנו אין איפה ללכת, כי אני למדתי באליאנס. אז בשביל לא להשתולל בחוץ, לעשות דברים, היה שם אותי אצל רב אחד שהיה עושה מספר רב של ילדים, והיה מרביץ לנו כל מיני שיעורים בבית סוהר, ואז הוא סיפר לנו סיפור שעד היום אני לא שוכח. כל מי שמדליק אש בשבת, אלוהים שורף אותו, מחיה אותו, שורף אותו, מחיה אותו, וזה. היינו ילדים. אז אני, כשעשיתי, גנתי, אחרי שהתגנתי את התרגרים, נזכרתי שמה שאמר רב, אמרתי, בטח עכשיו לשרוף אותי, כאילו, וזה. ואבא שלי יודע שאני לא אוהב להתפלל, כאילו, אני לא, הייתי מרדן כזה, לא הייתי זה. ונזכרתי, והתחלתי להתפלל. אני מתפלל, מתפלל, שפתאום אבא ואמא באו, רואה אבא שלי שאני מתפלל. אני שמעתי שאומר לאמא שלי, רשל, בטח הבן שלך השתגע. כי הוא לא תפס למה אני מתפלל, אני בא לי ולדברים האלה. כי אני לא אהבתי להתפלל או משהו כזה. כי לא הייתי מרדן כזה. 3 חודשים היה לי פחד אלוהים. כאילו לא ישנתי, לא זה, למה הרב... ככה הוא אמר.
בסוף אני אמרתי מה שיהיה יהיה וחזרתי לעצמי, ובשביל להתנקם ברב הזה הלכתי יום אחד אליו, היה לו מקל שהיה מרביץ לילדים מי שמשתולל או משהו היה מרביץ להם. לקחתי לו את המקל ושברתי לו אותה. שאלתי כנקמה על מה ש... או... זה אני זוכר. אבא שלי התעסק במסחר. התעסק במסחר. ולאט לאט הוא... אחר כך פתח עסק למכירת בדים, את יודעת, לנשים, כל מיני דברים. באזור, הוא קנה חנות באזור כמו דיזינגוף למשל, אצלנו ברחוב מפורסם, כאילו שמה. והיה לו שמה עובדים וזה, ואותי בשום אופן לא רצה להכניס לעבודה. ואני נורא רציתי ללכת והוא לא רצה שאני אכנס לעבודה, הוא רצה שאני אלמד. ואחד הסיבות. ופשוט היה לו קלף, באמת הוא היה מאוד מוכשר בביזנס, לצערי שהוא לא למד, הוא לא ידע לכתוב אפילו את השם שלו. אני לא אשכח שאנשים שהיו חייבים לו לא 100 שקל, זה אלפים, אז היה לו, אני תמיד צחקתי עליו, הייתי אומר לו אתה כותב כמו הסינים, כמו הקווים, עושה קו, למשל, הוא חייב לי אדום, זה שחור, פלוני, זה וזה. היה לו סימנים, לכל אחד עושה סימנים כאלה, זה, והיה מצא פתרון. עד שתפס את אחותי הגדולה, ושילם לה כסף, שתלמד אותו איך לחתום, איך לרשום את השם שלו. שתלמד אותו. זה אני לא שוכח את זה. האמת שבאמת היינו משפחה מאוד מלוכדת, מאוד אהב אותנו, קיבלנו מה שרצינו, כולם. ונורא רצה שאני אלמד, יצא רופא, מהנדס, משהו, זה השגעון שלו, כאילו זה מה שהוא רצה. ואני לא רציתי. זה, ואז אחד האחים שלי, הוא הצליח ונהיה רופא מצוין, והצליח, כאילו זה, וגם הבן של אחי, גם הוא רופא היום. רוב האחיות שלי למדו צרפתית, היו מורות בבית ספר, הוציאו תעודות, והיו מוצלחות, כאילו. רוב הנשים בסוריה בדרך כלל התעסקו או בתפירה או משהו, ורוב היהודים הגברים, רוב הגברים התעסקו בצרפות או בנחושת או במסחר בדים. זה רוב הדברים האלה, כאילו, הרוב התעסק במסחר, במיוחד זה. היו קצבים, היו זה, כל מיני, אבל הרוב היה במסחר. כאילו, לא עבדו פועלים אצל מישהו, או שאישה הייתה הולכת מנקה אצל מישהו. לא היה קיים דבר כזה אצלנו. אף אישה לא הלכה לשטוף רצפות אצל מישהו, או של מישהי, אצל הערבים, או כמו שאצל של להתפרנס. זה לא היה קיים אצלנו. גם היהודים שהיה מצבם קצת קשה, קיבלו תמיכה מהקהילה, אבל אף פעם לא הלכו לעבוד בעבודות זה. ואין משפחה פחות משמונה, תשע ילדים, כמעט כולם היה להם ככה דבר כזה. היו משפחות שבגיל שמונה, בגיל עשר, ילדים שגדלו, הלכו לעבוד בשביל לעזור למשפחה, אבל לא בשביל זה. אחד המנהגים שאני זוכר, המנהגים הכי יפים לדעתי, על מנת לאיחוד לכל המשפחה, זה היה במיוחד בראש השנה, ש... רוב הדודים והדודים היו מתפללים כמעט באותו בית כנסת או מחולקים, לא משנה. אבל אחרי תפילה, בגמר התפילה, הדוד הכי גדול, היו באים אליו הביתה בשביל להגיד חג שמח. כל הדודים היו באים עם הילדים, ברור, בלי אנשים. אנשים היו בבתים, כי לא הלכו לבית כנסת.
וזה, היו באים, אומרים חג שמח, הכל בעמידה, בלי לשבת אפילו, כי לא היה זמן. צריך לעבור אצל כל הדודים, ולוקח שעה, שעתיים, עד שנגמר הסיבוב שעוברים מאחד לשני. היו שותים לחיים, מכבדים אותם מהריבות הנפלאות שהיו עושים, אם זה ריבת תאנים, שזיפים, תפוזים, כל מיני ריבות שהיו מומחיות בריבות. במיוחד בראש השנה, אין משפחה דמשקאית שלא היה לה 10 סוגים של ריבות בדמשק, כולם. והכי יפה, שכולם היו מתלבשים יפה עם עניבות וחליפות, ואנשים כאילו היו הולכים לאיזה הופעה או משהו, גם אנשים מתלבשות, מתאפרות, לקבל את הבעל ואת המשפחה בחג שמח ודברים כאלה. גם אחרי כל הביקורים האלה חוזרים לבית, ואז האמא כבר ערכה את השולחן שמלא סלטים מכל טוב שמיים, זה ארוחת בוקר. זה, אם זה קובה, אם זה ספיחה, עם כל מיני דברים, וארוחת צהריים זה דרך כלל ב3, ב4, זה חמין, שאת הריח אפשר לריח את האוכל מקילומטר, שכל משפחה דמשקאית היה אפשר לריח את האוכל שכל אחד מבישל וזה. והכי מצחיק היה, אני אספר לכם משהו, שבאמצע השבוע למשל, אם מחר, אם אחד החליטה לבשל שווי ואורז, הייתה קוראת לה רשל, מה את מבשלת היום? עוד לא החלטתי, אני מבשלת שווי, יאללה, גם אני מבשלת שווי. היו שומעת גם, היו כל הרחוב היו בשל שווי באותו יום. כאילו, אחד מוסר אחד לשנייה, מה בשל, מה זה. היו שומעים אחד מאחד לשנייה, והם מבשלים כולם אותו דבר, וזה. האמת שמבחינת תרבותית, מבחינת כבוד אחד לשני, אני הייתי מאחל לכל קהילה שיבואו וילמדו עם פחות השכלה, זאת אומרת שלא עברו שום קורס של זה, אין כבוד יותר גדול מזה בין בעל ולאישה ולילדים, שנותנים כבוד להורים וההורים גם מכבדים את זה. אני זוכר שאצלי בבית שאבי, זכרונו לברכה, הוא לא נתן לאמי אפילו, אם הייתה רוצה לשתות, היה תכף רץ מביא לה כוס מים. או היה הכי מצחיק שהיה להם פעם בשבוע, יום שני זה יום כביסה. הכביסה, מי לא יודע, לא היה מכונת כביסה, לא היה דברים כאלה, לא היה קיים, לא היה בעולם, עוד לא המציאו את המכונת כביסה. אז הם מדליקים אש, שמים את החבית על האש, ושמים את הכביסה. ואני לא אשכח שאבי היה קם ב-6 בבוקר, מכין את האש, שם את ה... את הדלי, את החבית עם מים חמים, שירתחו ושם לה את כל הכביסה בפנים, ושהיא רק צריכה פשוט רק לתלות את זה. זה הכל, זה העבודה שלה הייתה. ולכין אוכל, כאילו ארוחות, אבל הרוב שהוא בבית, הוא היה גם עושה אוכל, כאילו היה מבשל, עושה כל מיני מאכלים, כל מיני דברים. היא הייתה ממש מלכה אצלנו בבית. אמא שלי, וזה, אוי ואבוי, מישהו יגיד איזה מילה, כאילו, וזה. זה היה גדול. אספר לכם עוד משהו. אצלנו בדמשק היה מנהג, למשל, לי קראו לי אלבר, שנולדתי קראו לי אלבר, ואבא שלי קראו לו יצחק, זקי. אז לא הפסיקו לקרוא לו זקי, כאילו בערבית. היו תמיד אומרים אבו אלבר. אבו יוסף, אבו ישראל, אבו זה, לא קוראים לו כבר שם בפרטי. תמיד קוראים בשם בנו הבכור. ותמיד היה כבוד גדול, גם היה לנו רבנים, כאילו לא הרבה כמו שפה, כאילו רב שכונתי, רב זה,
כבוד גדול היו נותנים להם. ואני, מה שאני זוכר, שאם למישהו היה ברית, למשל, היו מזמינים את הרב לבוא לברית, פה אצלנו נהוג בארץ ישר $500, $1,000, ישר עוד לפני שהוציא את המילה, כבר הוא רוצה את הכסף. אצלנו לא קיים היה דבר כזה. הוא אומר לו באיזה שעה, הוא בא. אם אותו אחרי הברית, הבן אדם שם לו 10 שקל בכיס שלו, לא אומר לו, אני נותן לך ככה וככה. לפי היכולת שם לו 10 שקל, אחד שם לו 100 שקל, אחד שם לו, לא שם לו בכלל. הרב היה מכבד אותו באותו דבר כמו שזה נתן לו 1,000 שקל באותו יום. באותו יום. לא היה דברים כאלה עושינו, רק פה בארץ הפכו את זה לביזנס. הכל לביזנס. במקום לקרב את האנשים לדת, דווקא את מרחיקים את האנשים מהדת. וזה הדברים הקטנים האלה, זה, לדעתי זה ערכים. היה כבוד, באמת היה כבוד גדול, אם זה אנשים מבוגרים, אם זה אנשים צעירים. אחרי מלחמת השחרור, אז הייתי לומד בבית ספר אליאנס, יום אחד אמרו שאתם לא באים יותר ללמוד בבית ספר הזה. הוציאו את כל התלמידים מהבית ספר אליאנס ואמרו, זהו, אין מה, אנחנו ילדים, לא הבנו מה קרה, כאילו לא יודעים. כי אז אי אפשר היה לדבר על ישראל אצלנו במילה, אסור להגיד את שמה אפילו, כאילו, וזה. במיוחד אצל הילדים המבוגרים, תמיד הזכירו מהילדים שלא ידברו, כי הילדים לא יודעים, הם מדברים. אז אוי ואבוי, אם הילדים היו מדברים, היו מענישים את ההורים, כאילו, השלטון שם בסוריה. הוציא אותנו אחרי כמה זמן, העבירו את הבית ספר שלנו לתוך השכונה, והיה בבית גדול מאוד של נוצרי אחד, שהיה המון, היה לו הרבה חדרים שם, והפכו אותו לבית ספר. בתוך זה, קראו לזה בית ספר עליין, ושם התחלנו לקדמו. אז הפלסטינאים, חלק מהם שברחו מישראל, חלק מהם גם ירד לסוריה, ושיכנו אותם בית ספר עליין. בכיתות שם, כל כיתה נתנו להם כאילו חדר לישון שם. עם הזמן, אנחנו אף פעם לא ידענו מה זה ישראל, לא שמענו, לא היה לנו קשר כאילו בכלל על כל מיני מדינות בעולם, לא היה דבר כזה בכלל, כאילו לא בסלנג שלנו, כאילו לא בזה. אז לאט לאט, פתאום אנחנו היינו לומדים בבית ספר, רואים, היה בא אחד פלסטיני, כאילו, אני קורא לזה עכשיו פלסטיני, אבל לא ידעתי שהוא פלסטיני, ערבי, מוכר ארטיק, זה בא על ידי בית ספר, והיינו קונים ממנו ארטיקים. כל יום היה בא, כל יום, והיינו קונים ממנו. אז באחד הימים הוא אמר שאני הייתי בישראל, הוא אמר ישראל. אני בתור ילד עם חברים שלי, שאלו אותו מה זה ישראל? הוא אומר עכשיו גרשו אותנו מהבתים שלנו ובאנו לפה, זה היהודים שם, והתחיל לספר לנו. אז הוא התחיל לספר כל מיני סיפורים על מדינת ישראל, שמדינה יפה, חיים יחד, אוכלים יחד. אני, הסקרנות שלי, מה זה אוכלים יחד? מה זה, כל האנשים אוכלים יחד? אני לא הבנתי על מה מדבר בכלל. רק אחר כך אני קלטתי, לא תכף, אבל קלטתי זה, כאילו בקיבוץ אוכלים יחד, אבל לא בכל האנשים אוכלים יחד. מה זה אוכלים יחד כולם? ויש הרבה בחורות יפות, את יודעת, ילדים וזה, התחיל. התחלנו לשאול אותו כל מיני שאלות. אז אמרנו לו, ומה עכשיו? הוא אומר, כן, לקחו לנו את הבית, לקחו לנו את האדמות, לקחו לנו זה, ואין מה לעשות. איפה ההורים שלך? הוא אומר, ההורים שלי גרים בשכם. והם הרבה אחים, חלק ירדי סעודיה, חלק לירדן, חלק, אתה יודע, תחפש עבודה פרנסה, מסכנים. וזה.
הוא היה יותר גדול ממני לפחות ב-10 שנים, 11 שנה. אני הייתי, פספוס, הוא היה גבוה מאוד. הייתי כמו שאחד תופס את הילד, תינוק שלו והולך, את יודעת, וזה גבוה. אבל לא יודע, כנראה אולי אלוהים נתן לי אינטואיציה, אני לא יודע, מין לא, כוחות כאלה, אני לא יודע מה, מאיפה הוא בא. הייתי שואל אותו כל מיני שאלות, מה שמבוגר לא יכל לשאול אותו כל מיני שאלות, כאילו איך חיים וזה. הסקרנות שלי הלכה והתרחבה עוד יותר. כל יום הייתי מחכה לו, ושזה ישבנו עם חברים, ואני אומר לשני, שלושה, ארבע חברים שלי, יאללה, בואו נעשה, לראות מעניינים. אמרו כן. אז זה, הסיפור, מה שאני מספר לכם, זה עניין של כמה חודשים לקח, זה עד שהתבשל כל הדברים האלה. זה לא כל כך פשוט. אז קבענו ביום אחד, שמחר בבוקר אנחנו זזים. באותו ערב, אני, שקבענו, כולנו נרדנו, לא התעוררנו. ילד, מה, ישנו, לא הלך אף אחד. אז בא, אומר, מה, אומר, נרדנו. אמר, טוב, פעם הבא. אמרתי לו, פעם הבא, 100% אנחנו נהיה בסדר. עכשיו, איך נתכנן את זה? אז אמר, עכשיו לא כדאי. עוד מעט יהיה הרמדאן אצלהם, כולם מתפללים, כולם אוכלים, זה, אז יותר קל לברוח מאשר בימים רגילים בזה. הגיע הזמן ואנחנו מתכננים. אני באותו ערב, זה, אני לא שוכח את התמונה, בשביל לא להירדם, אני הייתי למטה משחק, ואני זוכר את אמא שלי מהחלום מלמעלה, קורא לי תעלה, אבא שלך עוד מעט יבוא, שלא יהיה בלגן, תעלה. אני, בלב שלי אמרתי שיעשה מה שהוא רוצה. כאילו זה יום האחרון. ובאותו ערב עם הבגדים, מה שהיה לי, לבשתי, נכנסתי למיטה עם זה. עוד לפני שאבא היה, כנראה היה מישהו מת שהלך לנחם, אני לא יודע, חזר מאוחר, ואני עליתי כאילו להיכנס עם הבגדים, נכנסתי לישון, שלא לקום איזה. ולא ישנתי כל הלילה, עד 2 בלילה, קמתי והלכתי. החברים שלי כנראה או שנרדמו, בסוף התברר לי שההורים שלהם הרגישו ותפסו אותם, כאילו עצרו אותם. אני הגעתי לבית של הפלסטיני הזה, אמר איפה הם? אמרתי לו, לא מעניין אותי, אנחנו בורחים. לא ידעתי, אני לא היה לי מושג, כאילו, סיפור, יום, יומיים, לא היה לי מושג לכל הזה. טוב, הגענו לדרעה. מדרעה היינו צריכים להיכנס לירדן. אז בדרעה, לפני שאת נכנסת, יש צריכה לראות דרכון או מעבר, כאילו, לבדוק, בודקים מי נכנס, בלי רישום. אז איך שעצר האוטובוס, בשביל לעלות, לעשות בדיקה, לעלות אנשי הביטחון, לעלות, לעשות בדיקה, הערבי אומר לי, בוא נרד, נעשה כאילו רוצים לעשות פיפי ונחזור בחזרה ונעלה כאילו אחרי שהשומר, המפקח כאילו, מגיע לחצי אוטובוס, נעלה מההתחלה אנחנו כאילו זה. ובאמת זה היה תרגיל טוב. איך שהוא ירד, אנחנו עלינו בחזרה לאוטובוס. כאילו עשינו פיפי וזה. עכשיו הגענו לירדן, אני למען האמת, כי לא היה לי שקל בכיס, לא היה לי כלום, לא אוכל, ילד, את יודעת, כל הלילה לא אכלתי, מה שאכלתי בערב, כאילו, נהייתי רעב.
המזל שהפלסטיני כל הזמן בזבז, כאילו לא זה. אז הגענו לעבר ירדן, בירדן היה שולחן, נכנסנו למעדון כזה שמשחקים פינג פונג, ביליארד, כל מיני זה, ואני לא אשכח גם כן, כילד הייתי שובב כזה, שחקתי גם פינג פונג. כאילו אני בית הבראה, אני לא יודע מי זה. וזה, אחרי שהסתובבנו קצת, עלינו לאוטובוס בשביל להגיע להורים שלו, שהם היו גרים בשכם. עכשיו, אני הייתי שונה מכולם, כאילו, זה ידוע. אז נסענו לשכם, הגענו לשכם, אני לא אשכח, איך שנכנסתי, ישבתי על ה... שם, את יודעת, זה כמו קורסה, לא קראו קורסה דוגן. זה, את יודעת, בשביל השבט, כאילו, זה. ונרדמתי. מיד, שם, איך שישבתי, תפסתי חרוב. איך אומרים, לא שומע, לא כלום. מי זה, מה זה, מה זה, כן, מה זה, מה זה. הוא אמר להם שהוא עובד אצל אבא שלי, וזה, וככה, וזה, וזה. התחיל לספר להם סיפורים. התעוררתי אחרי... אולי למחרת, אני חושב שאני התעוררתי. זה בלי להתקלח, בלי כלום. כלום אין לי, חוץ משעון וטבעת שהיה לי. זה מה שהיה לי. האמת, ההורים שלו קיבלו אותי יפה וזה, שאלו אותי, אמרתי, הוא עובד אצל אבא שלו, אמר לי מה להגיד, שהוא עובד אצל אבא שלי וזה וככה וזה. אבל היה לו אחים, נורא היו ממורמרים, כאילו, בזה. הם הבינו את הרמז שכאילו רוצה להבריח אותי, כי רואים שאני שונה, כאילו, לא... גם השפה בינינו היא שונה. הערבית שלנו הייתה שונה מהשפה שלהם. מבינים אחד את השני, אבל הסלנג הוא שונה. וזה... והייתי כמה ימים, והם רצו להסגיר אותי למשטרת בירדן, והוא התנגד, והוויכוח, מה הוויכוח, בסוף הוא אומר לי, אנחנו נוסעים לג'נין. אני לא ידעתי מה זה ג'נין, מה זה מינין. כאילו, כמו שאני אומר לך, בואי ניסע, אני לא יודע, בקניה איזה מקום. זה אותו דבר. סענו לג'נין, היה לו דוד, שהוא היה צנחן ב, ב, בירדן, כאילו היה להם כפיות אדומות, מי שהולך עם כפייה אדומה, הירדנים זה נקרא צנחן, כאילו חייל וזה. אבל הוא היה ממזר גדול, היה מבריח כל מיני לחיפה דברים, סוכר, והיו מברחים מתעסקים בזה. ואמר לו, זה, אני, יש לו דוד עשיר בישראל, אני רוצה... הוא כתב לנו שיבוא, מחזיק לנו את הבית, אולי יחזיר לנו את הבתים שאנחנו לקחנו וזה וכך. אז שכנע אותו וזה. היינו שבוע ימים שם עד שהסכים הדוד שלו, הסכים. עכשיו, יש פסי רכבת בג'נין שמגיעה לישראל, כאילו ל... לבית שען, אני יודע, לאפולה, משהו כזה, עכשיו אני לא זוכר. כן, ואמר, לפי הפסי הרכבת, אתם תגיעו, אם תלכו לפי הרכבת, אתם תגיעו. אני אלך אתכם בקו ישר, לא איתכם, איזה 100 מטר אני רחוק ממכם, תראו איך שאני הולך, וזה. הולכים, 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 אני ילד, תעייפתי כבר, לא יכולתי ללכת וזה, אבל הלכתי. זה פתאום נעלם. כבר לא ידענו מה לעשות. עכשיו, איך שאנחנו, זה נעלם, לא הייתה לנו ברירה, אלא לחזור בחזרה. לחזור בחזרה לירדן, שאלנו מה קרה? הוא אומר, אמרתי לכם, תסעו לפי הרכבת, אני לא רוצה שתפסו אותי, כאילו, יהיה בלגן וזה. היה ויכוח ביניהם. בינתיים האחים שלו, הם התכננו להזיק לי, כאילו, לעשות לי רע. חזרנו בחזרה ל,
לשכם, ואבא שלו, הוא אומר לי שיקח אותי לפרדס. כאילו הוא היה שומר פרדסים שם, בבודקה, ששם אני שם. כי האחים שלו תכננו לפגוע בי. לפגוע בי. הם כנראה ידעו שאני שם, הם באו איזה שישה שבעה אחים, וגם האבא היה שם כאילו כי הוא שומר, לא ידע, ופשוט שם אותי ברצפה, ואחד האחים רצה לשחוט אותי. ולזכותו של הערבי שראה ככה עוד שנייה היו גומרים איתי, הוא שלף עולר שהיה לו בכיס ונשבע במוחמד, באלוהים, אני יודע מה, שאם יעשו לי משהו הוא הורג את כולם, הערבי שהיה איתי. ואז האבא שלו התערב וכאילו זה, כי הוא נשבע שאם יקרה לי משהו הוא מחסל אותם והוא יתאבד בעצמו. ואבא שלו שחרר אותי מהם, והתחלנו לחפש לישון. ישנו בפרדסים. והתחלנו לישון בפרדסים, לא הייתה לנו ברירה. כל פעם, ואוכל, רק אבטיחים. זה מה שהיה. כאילו, מהשדה, אנחנו הולכים אבטיח ואוכלים, זה מה שהיה. כסף לא היה, לא לי ולא לא, כלום, לא היה. ומזה היינו חיים בערך. עד שיום אחד, שוב חזרנו לג'נין, לג'נין, לדוד שלו, לדבר איתו וזה. בפעם השנייה שהלכנו, תפסו אותנו במשטרה, לטרון. תפסו אותנו משם, עד היום אני זוכר את הבית, הייתי כבר כמה פעמים זה. הביאו אותנו לשם והייתי ממש כמו שאחד מסכן, כולי קר רוח. וזה, זוכר היה ג'ריקן מים על יד הדלת שם בזה, הייתי מת לשתות. עשיתי את עצמי חרש, כאילו לא מדבר, כי השפה שלי שונה משלהם וזה, אני עושה לו זה, הוא אמין שכאילו אני לא מדבר. לוקעתי כמעט כל הג'ריקן, שתיתי. והקצין הירדני שם אמר, מה, אתם רוצים לברוח לישראל? הרי שם את עוברת את ההר, כאילו, אתם מגיעים בלטרון, כאילו, כבר אנחנו בישראל. לא, מה פתאום, על המזל היה, כנראה היה לו בן דוד, שהוא היה בבית סוהר. הוא אומר, לא, אנחנו היינו באים לבקר את הבן דוד שלי, בבית סוהר. איך קוראים לו, מה קוראים לו, מצב, מצב באמת, יש לו בן דוד שם בבית סוהר. וזה הסיר אותנו למעשה בגלל שהבן דוד שלו שבבית סוהר, וזה היה אמיתי. אז הוא אמר לנו, תוך חצי שעה, לא רוצה לראות אתכם פה בשטח. אם לא, ישר בפנים. חזרנו כמה שיותר מהר, חזרנו בחזרה לג'נין, ורוב הזמן היינו מסתובבים בשדות, איפה יש אבטיחים, לישון, להתחבות, כל מיני... עברה תקופה. הייתי איזה שבועיים, שלוש. בינתיים הגיעה השמועה שאבא שלי, זכרון וברכה, שלח שוטרים מסוריה, תמורת כסף, שהוא שמע שאני נמצא בירדן, לחפש אותי, כאילו, בתשלום. ושכחתי לספר לכם, באותו
באותו זמן שאני ברחתי, שאני קמתי, את יודעת, שברחתי באותו לילה, שאבי חשב שאני הלכתי ללמוד בבית ספר, הוא לא הבין איפה הוא, איך, באיזה שעה הלכתי, בלי לאכול, בלי כלום. הלך לבית ספר, לא מצא אותי. הלך לחברים שלי, לא יודעים איפה הוא. הלך שואל, הלך למשטרה להודיע שאפילו משטרת בסוריה, מרוב שכיבדו את האב שלי, כאילו ידעו זה, שהם בעצמם גם הלכו לחפש אותי. כאילו, זה, כי בדרך כלל הם לא עושים את זה. כאילו, זה רק תמורת תשלום או משהו כזה, משלמים להם וזה. ואז כל היהודים בסוריה קמה והתחילה לחפש, לשאול איפה הוא מתחבא, איפה מה, לא יודעים, שום דבר. שום דבר. אז פה ששמעו שאני בירדן, כנראה הם עשו להם, שלח אנשים תמורת תשלום בשביל לראות אם זה נכון. ואז חזרו למשטרה, המשטרה חזרו שלא, לא מצאו אותי, בטח אני מת. כאילו, גמרו אותי. ואנחנו מסתובבים, למה? כל הזמן היינו בורחים בגלל האחים שלו, בגלל זה. עד שיום אחד הוא אמר לי, אין לנו ברירה, אנחנו חוזרים בחזרה לסוריה. אמרתי לו, אני לא חוזר. אתה תגיד לי איך ללכת, אני הולך לבד. לא יודע, הסקרנות שלי או שלא רציתי לחזור. או שהפחד, אני לא יודע, בגלל שברחתי לשלטונות, אני לא יודע מה, אני נכנסתי באותו זמן ג'וק בראש, כאילו, אני לא חוזר. אתה רוצה, תחזור אתה, רק תגיד לי איך ללכת. ואז הוא אמר לי, אם אתה כל כך עקשן, אני איתך עד הסוף.